יודעים מה אחד הדברים שהייתי שואל מועמדים, מלשבים שמגיעים לגיבוש? הייתי שואל אותם, למה אתם רוצים להגיע ליחידה? למה? עכשיו, אני יודע שרובכם רוצים את התשובות של בדיוק מה עושים בכל יום, באיזה שעה, ואיך לפתור תרגילים. אתם רגילים לעניין הזה מבית ספר, של לתת עם כפית לפה. אני רוצה לעצור שנייה, בטח לגבי הרציניים שבכם, אלה שבאמת רוצים להגיע ליחידות מובחרות, או לעשות שירות צבאי משמעותי, ולא לדבר על הכפית לפה, לתת משהו מעבר. בדיוק לפני כמה דקות פגשתי פה על החוף אדם שאני מכיר, אני לא אציין את שמו, ואני אגיד לכם למה אני רוצה לספר לכם עליו. כי הבן אדם הזה, קרוב משפחתו, קרוב, נרצח לפני כמה שנים, לא נכנס לסיפור. בן אדם הזה כבר מבוגר, ועד היום תורם ומשקיע במילואים ובצורה מבצעית באחת היחידות הכי מובחרות. כן, את המבצעים ביחידות המובחרות עושים לא רק חבר'ה צעירים, גם מבוגרים, מילואים ניקים, אנשים שצברו הרבה קילומטראז'. והשאלה היא למה? למה בן אדם שכבר היה יכול להיות משוחרר ממילואים, שכבר, תאמינו לי, יש לו כאבים פה ושם, ואני בטוח שומע את זה ביום יום, מה אתה צריך את זה? למה? ואז הלמה, תסתכלו על הצבע של הים, על הכחול לבן, וקחו קצת לגבי המדינה שלנו. תזכרו, המדינה שלנו זה לא הנופים המדהימים שיש בה, מה שקובע את האיכות שלה ואת היופי ואת האיכות שלה זה מי האנשים שנמצאים בה ומה האנשים האלה עושים. ואתם הדור הבא, מעשה הדור הנוכחי. ואז השאלה, למה אתם רוצים להגיע לאן שאתם רוצים? למה סיירת מטכ"ל, שלדג, 69, שייטת, טייס, חובלים, עוקץ, לא משנה איזה יחידה, למה? ותזכרו את הנקודה הזאת, אני יודע שזו שאלה לא פשוטה. אבל אם בראש הסדר העדיפויות שלכם, כי זה מגניב, כי זה מאתגר, כי זה נחשב, כי יש שם אנשים איכותיים, כי יש מבצעים מעניינים, כי יש אמל"ח מעניין, ועוד כל מיני סיבות כאלה, חבר'ה, זה לא מחזיק. אלה לא הדברים האמיתיים. הלמה צריך להיות משהו יותר עמוק. אגיד בצורה נורא פשוטה, לשרת ולתרום. כן, אם אתם באמת באמת רוצים להיות מוגשמים בשירות הצבאי, אז השתי מילים זה לשרת ולתרום. אתם יכולים לבחור אחת, זה בסדר. תזכרו שברגע שאתם באים מתוך הידיעה שהגיע הזמן שלכם לתרום, לשרת, אז כל התוצאות יהיו אחרות לגמרי. כלומר, אם לא תתקבלו לאיזה יחידה מובחרת, אין בעיה, באתי לשרת ולתרום. אני יכול לעשות את זה במקום אחר. אגב, תזכרו, מה שיגידו לכם הרבה מאוד קצינים בכירים בצבא, ולא רק בכירים, שלשרת ולתרום באמת, זה לא בהכרח ביחידות הנוצצות ביותר. הם תמיד ימצאו את האנשים האיכותיים, אלא דווקא במקומות הגדולים. שריון, תותחנים, הנדסה, חי"ר, בחילות הגדולים, שמה אתם יכולים לתרום ולשרת הכי הרבה. עכשיו, אני לא בא ואומר לכם, לכו תשרתו שמה, זה בסדר גמור שאתם מנסים להגשים את עצמכם. אבל כשאני לא יודע מה כתוב על הקיר שלכם בחדר שאתם נמצאים, אם בכלל כתוב שם משהו, וזה הערת אגב, תכתבו דברים בעלי השראה. אז אם כתוב לכם, יש לכם תמונה, או כתוב לכם איזשהו משהו שמדבר על הישג אישי, תוצאה אישית, זה קטן. ברגע שיש לכם השראה של דמות, של דמות היסטורית, לא יודע, בן גוריון, ז'בוטינסקי, בגין, לא יודע, מישהו מהאנשים שבאמת הקדישו את חייהם, יצחק רבין, דוגמה מאלפת לבן אדם שהקדיש את כל חייו למען המדינה. ועוד פעם, נתתי אנשים משני צדי המפה הפוליטית, כי זה לא משנה כרגע ימין שמאל, זה בכלל לא קשור. זה קשור על אנשים שבאו והקדישו את חייהם למען המדינה. והם לא באו בשביל השררה, בשביל נוסעים לפניי כמה רכבים עם אופנועים ובשביל שיגידו להם כבוד ראש הממשלה וכאלה. הם באו
לפחות חלקם, ובטח הדמויות שדיברתי עליהם, באו בשביל באמת כי היה אכפת להם. אז זאת הנקודה שתחשבו עליה, זה שאתם רוצים להגשים את עצמכם ביחידות מובחרות, מעולה, כל הכבוד, הוריד את הכובע. אבל תזכרו שאם הרצון שלכם הוא לבוא, לתרום ולשרת, זה הדבר הכי גדול. ואז גם הסיכוי שלכם להתאכזב הוא קטן מאוד. כי גם אם ישימו אותך באיזשהו תפקיד של תומך לחימה, באיזשהו בסיס מרוחק, אתה תהיה תומך לחימה הכי טוב שאפשר. כי באת לתרום ולשרת. אגב, אתם תצאו נזכרים מזה, אתם תקבלו המון פידבקים. אבל בתנאי שיש לכם נשימה ארוכה ובאמת באתם לשרת ולתרום. תקשיבו טוב, תזכרו מה הלמה שלכם. למה אתם רוצים לעשות את מה שאתם רוצים. ואם הלמה הזה צריך תיקונים, התאמות, תעשו את זה. ותלכו בכל הכוח אחרי למה חדש, שהוא למה ערכי, עמוק, יסודי, שורשי, שילווה אתכם ויעזור לכם להתפקס הרבה יותר טוב על המטרות שלכם. שיהיה לכם בהצלחה, מוזמנים לשתף חברים, ביי ביי.